מדונה עוד לא נחתה בישראל, אבל הבמה שעליה תופיע עוד שבוע וקצת כבר עומדת. מוכנה לבואה של מלכת הפופ. גאון רמת גן שומרים היום על סודיות, לא מוכנים לחשוף מה בתוכנן שם. יש פה חבר עם המצלמה, אני מבקש שמישהו יגיע. 300 אנשי קבלן חתומים בחוזה, כל הפרה שווה קנס של עשרות אלפי דולרים. אתה זוכר רק שלא מדברים. אבל אנחנו הזמנו את עצמנו לסיור ראשון, לעיר האוהלים של מלכת הפופ, עם למעלה מ-34 משרדים שנבנים לנו, ממש מתחת לאח. זה מגרש אימונים, שם מצוינים. במרכז האצטדיון הבמה העגולה, בגובה 6 קומות, עליה מתנוסס כבר הלוגו של המופע, גם שם האלבום MDNA. סביב האוהלים שדרשה מדונה בצבע הלבן לפי בקשתה. בשלב הזה מרביתם ריקים, אבל בשבת כבר. ירועתו לפי פירוט מדויק שהעביר. האוהלים האלו זה בשבילה. 340 איש, באים מארצות הברית. בכל אחד מהאוהלים יוצבו וילונות כהים, פרחים לבנים ונרות שידלקו 24 שעות ביממה. We have about 500 panels of drape that travel with us. This goes from show to show. It gets folded up every night and then opened up every morning. So we steam them out every day. ממש כמו בסיבוב ההופעות שלה ב-2009, יהיו גם חדר טיפולים עם מכשיר חמצן, חדר מיוחד לילדים, חדר אוכל וחדר מנוחה עם ספר הזוהר. הנה כך בתמונות כפי שתיעדנו אותה מאחורי הקלעים במופעים הקודמים. Here's where the hair and makeup department is. This is where the queen sits. This is her chair. It's my understanding that this has been with her for a long time, so I take very special care of it, make sure nothing happens to it. It makes me very nervous. דונה מפקחת מקרוב אבל מרחוק. בעמוד הפייסבוק שלה העלתה בימים האחרונים כבר תמונות מהחזרות ואפילו את תמונת הבמה. 20 מסעיות יעמיסו עליה במהלך סוף השבוע את ציוד ההגברה, גם את המסכים הגדולים. כך שהכל יהיה מוכן כבר בראשון, אז תתחיל מדונה את החזרות כאן בישראל, להופעת הפתיחה של סיבוב ההופעות שלה. אתם אנשים עובדים פה, מאיפה היא, מה זה מעניין אותה? היא צריכה לדאוג לרקוד יפה ולשיר יפה ולאנטז, כמו שאומרים, וזה הכל.